אוריינטציה, אנחנו נמצאים בלב מגרש הרוסים. כאן אנחנו רואים את בית המעצר, היום פעיל, תגיעו בזמנכם. חצר סרגי, החלק האריסטוקרטי לעשירים של הרוסים, ושם למטה אכסניה לנשים, בית הכלא של הבריטים. אני רק שאלו אותי, כאן מוקמת האקדמיה בצלאל. כל מה שבהר הצופים יעבור לכאן. העירייה בשנים האחרונות הבינה שבירושלים, בהר הצופים, יש אוניברסיטה עם אלפי סטודנטים, אבל ללא קשר לעיר. זאת אומרת, הם מגיעים, נוסעים להר הצופים וחוזרים הביתה, והמון המון כוח אדם של אומנויות ודברים וכלכלה מתבזבז, לכן החליטו להכניס את זה לתוך העיר. אז צמוד לשרר בחר מוקם עכשיו מתחם אומנויות, כל התיאטראות וכו', יש שם מתחם, ובצלאל עובר לכאן, ושהם יהיו יותר קשורים לעיר ירושלים. זה התפיסה. אנחנו יורדים, התחיל גשם רציני? אנחנו בסדר עם הגשם? מעולה. אני לא... גשם רק צומחים. אני רק אגיד לכם משפט, אני יודע שאסור לדבר עליהם עכשיו, אבל הפלמ"ח בשביעי של פסח 1948 נלחם בקטמון. ואתם מכירים את הסיפורים שם, סן סימון, שהקרב הולך להישבר והם הולכים להיכנע ולברוח. ורגע לפני שהם נכנעים, הפוליטרוק שלהם, קוראים לו בני מהרשק, שהוא היה כל הזמן צועק עידוד, בתחילת הקרב הוא נפצע בפה ושמים לו תחבושת על הפה. כל הלוחמים אומרים, תמצא מישהו אחר שלא, תודה. כל הלוחמים ראו את בני מהרשק נפצע, ומה הם אומרים? קצת שקט. כאילו, הוא סותם את הפה קצת, ורגע לפני שהם נכנעים, בני קורע את התחבושות ואומר, כשקר לכם ורטוב ויורד עליכם גשם, גם לאויב, קר ורטוב ויורד עליו גשם, או חברים, כמו שאומרים היום, כשקר לכם ורטוב ויורד עליכם גשם, גם למדריך קר ורטוב ויורד עליו גשם, מי שישרוד. חברים, אנחנו יורדים 50 מטר לראות את האחורה של בית הכלא, ושמה שתי הפתעות. אגב, אמרו לי, זה מקורי מהתקופה. כן, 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 כן. הנה, בוא נגיד. חברים, אנחנו נמצאים בתוך הבווינגרד, מתחם בריטי, מתחם שלטוני בריטי, וכאן הבריטים היו שמים מחסום נגד טנקים, שנקרא שיני דרקון. הנה מחסום בריטי נגד טנקים, שיני דרקון מקורי. הנה השפיצים האלה, הבטונדות האלה. אמיתי מאז, קחו הביתה. מה? מה היה פה בזמן ה... היה פה עד עכשיו חניון. בבריטים? כלום, שטח ריק. זה מתחם רוסי גדול. הרסו חלק מהכלא. אבל כשאין ברירה אז אין ברירה, איך אומרים. אני קטונתי. אני נמצא במקום שלא לשפוט. אתם אנשי השטח והנופים. אני אוהב סיורים אורבניים, אני אתן לי טייל בעיר. כן. עשיר, אני מגלה שהחורף הזה הכי טוב לטייל. ברור. הלבד, כל... תשמע, אני... יש לי איזה טראומה לאחרונה מטיולים. נו. הייתי שנה שעברה מורה לשלח. אוקיי. זה היה בלתי נסבל בצורה קשה. למה? מה קרה? הילדים הרגו אותך? הילדים היו חמודים. אנחנו נעצור כאן, לא נוריד את כולם לבוץ. רואים את הפינור? רואים את הפתח, אבל אם כולם יכולים על הבוץ, אז סבבה, אין לי בעיה. זה עמיתים לטיולים, אתם בלי בוץ, אתם לא מתקדמים. עמיתים לטיולים זה כמו קלצ'ניקוב, נכון? אם אין לו חול בקנה, הוא לא יורה. רגע, אז מה, ושלח הרגו אותך שמה? בירוקרטיה, מה? שלח עצמו, היה קשוח, וזה גם היה שנה של קורונה. שנה קשוחה של השנה. זה אני... מתוך המורים החדשים, הגענו 10 מורים חדשים, 5 עזבו. יש לנו גם השנה, אם יש שהוא חדש. כן, הוא מתוק. אתה מכיר את גיא? כן, כן, חבר טוב.
הולך טוב איתו? ברוך השם, תשמע, עדיין זה קשה, גם השנה קשה. לא, תקשיב, יום אחד תחסתי אותו, תגידי, תגידי, אתה באת להיות מוזר שלך או סיירת גולני? אה, הוא לוקח אותם לקרוא אותם? לא, הוא אותו, לקחו אותו יומיים 55 קילומטר של ישראל. אחר כך פעמיים, שנתי 40 קילומטר. אני גם רוצה שאני אשפשר אותי. 40 מסרדות. אני שמתכיח את החיילים, חרמת, סבי וישקובסקי. רבותיי, בגלל שאתם אמיתיים לטיולים, אני מרשה לעצמי להעמיד אתכם טיפה בבוץ, זה בסדר? אם מישהו מרגיש שאין לו מספיק בוץ כי זה ירושלים, תמרחו קצת, שתגיעו הביתה, תגידו, היינו בשטח, עניינים, זה? כן, בדיוק. רבותיי, בית הכלא המרכזי, ולא סתם באנו לכאן, כי החבר'ה שלנו נמצאים כאן, לוחמים מפוזרים בכל בתי הכלא בארץ. 1947, הבריטים לוקחים את כולם מכל בתי הכלא בארץ ומעבירים אותם לירושלים, וכאן הם נמצאים. עכשיו זה כבר לא על מי שהיה בפנים, כולם היו בפנים, נכון? כן. זה כבר לא על בורשים, על מחצלות כאלה בלשון הירושלים, איך קוראים לזה? חבצלות. ישנים על חבצלות ומיטות קומותיים. והחדר הזה, כאן מאחורינו, פה נמצא תא מספר 23. בחדר הזה לוחמי לחי ולוחמי אצ"ל. והחבר'ה שלנו מחליטים מה לעשות? לברוח. והם קולטים משהו מעניין. הם קולטים שהקיר של החדר הוא גם הקיר של הכלא. והם רוצים לחפור מנהרה מתוך התא החוצה אל מערכת הביוב. איפה מערכת הביוב? הנה היא, כאילו, אוטוטו. לברוח אל מערכת הביוב, לחפור מנהרה לתוך הביוב, ובתוך הביוב לזחול, אל תשכחו, כל האזור כאן, מחסומים בריטים, שערים בריטים, אנחנו בתוך בווינגרד, מתחם בריטי, אנחנו בשנת 48, פברואר 48, הם רוצים לזחול בתוך הביוב עד שהם יצאו מהאזור והחוצה. רק בעיה קטנה. לנשום. איך עופרים? כפיות. מותר להם להחזיק רק כפות וכפיות. לכולם יש סכינים מוחבאים, מוסלקים. הם חופרים עם כפיות, הם חופרים בלילה. מי שמוביל את החפירה, את כל הפעולה, אנשי הלחי. עוזרים להם אנשי האצ"ל. הם חופרים עם כפיות, עכשיו חפרתי, הם מפרקים את הרצפה של התא, לוקחים קמח ודבק ושמנים ועניינים ועושים פלטה. בלילה חופרים הרבה, מכניסים לסקים, ובסוף החפירה מחזירים לבור. חלק מפזרים איפה? בטיול בחצר, מכירים חומות של תקווה, אתה הולך ומפזר קצת, מי שלא ראה, אחרי הסעודה יש ערב שלם, תראו, חס ושלום, תקראו את הספר. רבותיי, בעיה קטנה. אפשר לפזר קצת אפר בחצר, לא ישימו לב. אנחנו מדברים על מנהרה, זה כמויות של אפר, מה עושים? והחבר'ה שלנו, שעוד... אני אקדים ואומר, שכחתי, צריך לתת לו את הכבוד, רגע, איפה אתה? הבאתי אותך, והנה נאבדת. מי שעוזר להם זה זכר צדיק לברכה, הבחורצ'יק הזה. מי זה? זכר צדיק לברכה. מי? הרצוג יעזור ללחי, כן. זה בחור בשם שבח ארליך. שבח ארליך הוא מנהל מחלקת הביוב של העירייה. איש לחי. חובב לחי בעצמו חבר בלחי, והוא מבריח לחבר'ה שלנו את מפת הביוב של האזור כדי שיוכלו לזחול ולהתחבר. ושבח מבריח להם את הדברים, והם, כשהם מבינים שאין להם איפה לפזר את האפר, הם אומרים למנהל הכלא, תשמע,
יש פה בעיה, תסתכלו רגע על הכלא, איך הוא בנוי? אני מזכיר, זה בית כלא, זה אכסניה לנשים רוסיות מ-1860, היציאה הנוצרית מהחומות, באותה שנה של משכנות שאננים, אבל הטופוגרפיה, שימו לב שזה בירידה, נכון? החדר שלהם זה החלק הזה, הטיפה יותר יורד, ויש מדרגות שמובילות אל החדר שלהם, ובכניסה לחדר יש מדרגה, פנימה לתוך החדר. כל בוקר, מה חייבים לעשות? תודה. אין פה גברים נשואים, ספונג'ה. אני מבין רווקים, הכל... אבל... חייבים לעשות ספונג'ה. והם אומרים למנהל הכלא, תשמע, אנחנו לא יכולים להוציא את המים של הג'יפה, כי יש מדרגה אלינו, ומהחדרים האחרים זורם אלינו. תשמע מה אנחנו רוצים לעשות. אנחנו רוצים לחפור אמבטיה בכניסה לחדר, את כל המים של הספונג'ה נגרוף לאמבטיה, ואז עם דליים נוציא את זה החוצה, ואז יהיה אפשר לעבוד. ומנהל הכלא אומר להם, איזה רעיון נהדר. הנה, אפילו אני אתן לכם כלי עבודה לחפור את המנהרה. והם חופרים את המנהרה. ועל כל דלי של אפר שהם יוציאו מהאמבטיה, אגב, קיימת עד היום בפנים, תיכנסו למוזיאון כשפתוח ותראו את זה, על כל דלי אפר מהאמבטיה הם יוציאו 20 דליים מתוך המנהרה. הם מוציאים שום סלעי ענק. הם לוקחים סלע ושמים אותו בחצר. ספסל, לצפות ב... הבריטים לא שואלים שאלות. מאיפה הגיע פתאום סלע? כל צער. כן, כלא מגידו. נעצור כאן. חברים, הם חופרים את המנהרה, אבל בעיה אחת, אתם רואים שיש עוד חדר שם עם השלג עליו? זה חדר, זה את החדר של סוהרים בריטים. ובלילות הם שומעים קולות. והם נכנסים לתוך החדר חיפוש. אנחנו שומעים פה קולות בלילה. כל האסירים בורחים החוצה מהחדר, זהו, עלו עלינו, וואי, הלך עלינו. חוץ מאחד מהמפקדים של הבריחה, קוראים לו ישקה. אליאב. הוא אומר לבריטים, מה הבעיה? אתם חושבים, אני אעזור לכם לחפש אפילו, אני מחפש שם בפינה, אתם תחפשו, אם יהיה משהו, אני אגיד לכם. הוא מחפש בפתח שלה, הוא אומר להם, תשמעו, אין בו כלום. הבריטים אומרים, אוקיי, אין כלום, ויוצאים החוצה, לא מוצאים את הפתח. אבל החבר'ה מבינים שאי אפשר לחפור בלילה, כי שומעים, החפירות עוברות ליום. בעיה אחת קטנה, אנשים מהירים, אנשים מתאים, ואתה זה הופך להיות המועדון של הכלא. זאת אומרת שלאורך כל שעות היום, שש בש, ותחרויות, ומכות, ורעש, ועידוד, רעש אימים, ולמטה חופרים. וביום של הבריחה, לקראת הבריחה, הם אומרים, בוא נבדוק שבאמת אפשר לעבור שם. הם לוקחים את האסיר הכי קטן, איש לחי, ג'ינג'י פיצי בשם מרקוביץ', הג'ינג'י היחיד בכלא, כולם מכירים אותו בתור? ג'ינג'י. זה ידוע שאם נולד ילד ג'ינג'י, ההורים הרוויחו, לא צריך לתת לו שם. איך יקראו לו? ג'ינג'י, הכל בסדר. ומרקוביץ', הג'ינג'י, הוא פיצי. לך תבדוק שאפשר לעבור והכל בסדר. קושרים לו חבל הרגל, אם יהיה תקלות מושכים את הכהן החוצה. מה, ככה כתוב, לא? משימון הצדיק והם. בדיוק. ומרקוביץ', ג'ינג'י, נכנס פנימה. 10 דקות. 20 דקות. הוא לא חוזר. אחרי חצי שעה שכולם בלחץ, הוא יוצא החוצה וקודם כל, הוא חצי שעה בביוב, כן? בואו. והוא אומר, חבר'ה, זה אבוד. אני, הכי קטן כאן, בקושי זחלתי בצינורות עד שנתקעתי. אתם לא... אין סיכוי. והם מבינים שאין ברירה. והם פונים לשבח, והם מחליטים לא לזחול בביוב, אלא לצאת מכאן. אתם רואים כאן 4 עמודים? איפה? פה, 4 עמודי כביש כאלה? אדום לבן. ביניהם, במרכז, פתח של ביוב. ושבח אומר להם, חברים, ביום של הבריחה,
אני אגיע לכאן בתור עובד ביוב ואתם תצאו מכאן. התוכנית היא, הוא אומר להם, ביום שבורחים אתם לוקחים את כל הסמיכות שלכם של החדר ודוחפים לביוב. תהיה סתימה בביוב, אני בא לתקן. הוא מבריח להם לכלא מצלמה קטנה. תצלמו את עצמכם בבית הדפוס של הכלא. הם מכינים לעצמם תעודות של עובדי ביוב, תעודות מזויפות של עובדי עירייה. תדביקו את התמונות, אני מחכה לכם פה, אבל במריצה שלי, בעגלה שלי, לא יהיו כלי עבודה, אלא בגדים של עובדי ביוב. אתם תצאו מתוך הביוב, תחליפו את הבגדים כאן לבגדים של עובדי ביוב, תעודות של עובדי ביוב, ואתם תצאו מכאן, איך? דרך המחסומים. דרך המחסומים בתור עובדי ביוב. כל בריטי שיראה אתכם, מה הוא יגיד לכם? Thank you, guys, it's okay, לכו מפה עובדי איכס. אבל איך הם מגיעים ל-400? זוחלים מתוך, בתוך המנהרה, בחלק הזה אין בעיה. וחברים, ביום של הבריחה, הם דוחפים את כל הסמיכות פנימה, ושבח מגיע, הוא מביא איתו שני לוחמי לחי, מחופשים לעובדי ביוב, שיראה ימין, מורדכי לוי ואהרון שכחתי. והם נמצאים איתו, הם אפילו מסתובבים באזור, שיראו אותם. חברים, הלוחמים מתחילים לצאת מתוך המנהרה. בגלל שהאצל בכלא אקו, בפריצה לכלא אקו, אמר לאנשי לחי, אתם יכולים לברוח איתנו, והבריחו החוצה גם אנשי לחי, בפעולה של האצל, הלחי אומר כן לאצל, אנחנו נבריח אתכם איתנו. תודה על שעזרתם לנו שם. על כל שני אנשי לחי שיברחו, איש אצל. שני לחי, אצל. בזוגות. הזוג הראשון יוצא, זוחל במנהרה, בפנים, בביוב, מחליף בגדים לעובדי ביוב, תעודות של עובדי ביוב, מטפס, עושה פה אפילו סיבוב של 3 דקות, ויוצא החוצה דרך השערים. כל הבריטים, מה אומרים לו? הזוג השני, הלוחם השלישי והרביעי, נכנסים לתוך המערה, מחליפים בגדים, תעודות והחוצה. הזוג השלישי נכנס למערה, בגדים, תעודות והחוצה. בשלב הזה, אחד החיילים הבריטים במחסום אומר, לא נכנסו כל כך הרבה עובדי ביוב. אני לא יודע אנגלית, אבל משהו מוזר. הוא רץ למנהל הכלא, הוא אומר, יש פה איזה בעיה. מנהל הכלא רץ לשבח, ואומר לו, מה קורה? מה יש פה? שבח אומר לו, מה בעיה? הנה האישורים, היה סתימה, באתי לתקן, הנה כל הדברים. מנהל הכלא מסתכל, כן, סתימה, בא לתקן, הכל בסדר. הוא אומר לחייל, אתה מוכן להפסיק לבלבל, אתה מוכן לתת לו לעבוד? תודה, תמשיך לעבוד. וחוזר למקום. הזוג הרביעי נכנס לתעלה, בגדים, תעודות והחוצה. הזוג החמישי נכנס למנהרה, בגדים, תעודות והחוצה. הזוג השישי, הלוחם ה-11 וה-12, נכנס למערה, בגדים, תעודות והחוצה. בשלב הזה, אותו חייל בריטי אומר לעצמו, לא הגיוני! הוא רץ חזרה למנהל הכלא ואומר, לא, אתה חייב לבדוק את זה לעומק, משהו פה לא מסתדר. מנהל הכלא בא לכאן ואומר לשבח, פתח רגע את הביוב. ובפנים יש שני עובדי ביוב, הם בגדים של עובדי ביוב ותעודות, אבל אחד מהם הוא ג'ינג'י קטן בשם מרקוביץ', שכולם מכירים אותו, כי הוא הג'ינג'י היחיד בכלא. ומנהל הכלא אומר לו, מרקוביץ', אתה לא עובד ביוב, בוא בוא. והבריחה נעצרת. אבל 12 לוחמים מצליחים לברוח מכאן. יודלה, אחד הבורחים, יודלה פדר, בשבת שלפני הבריחה, מי יודע על הבריחה? הבורחים. בשבת שלפני מגיע לכאן הרב אריה לוין, ואומר ליודלה, תן לי את התפילין שלך. עכשיו, תפילין זה מוקצה, ותפילין שהם בחזקת כשרות, מתי צריך לבדוק אותם?
אף פעם. אף פעם. הרב עכשיו ייכנס בי, לא? הוא יודע את כל השעשי, הוא שאל מי פוסקים, אני לא יודע. לא צריך עקרונית לבדוק תפילין, אבל, ועוד בשבת, אבל הרב ארי אמר, יהודלה, נותן לו את התפילין. ויהודלה בורח. מה אתה לוקח איתך כשאתה בורח? כלום, אתה בורח. ויהודלה בורח החוצה, ולאן הוא רץ? לרב אריה. ורב אריה בא אליו ואומר לו, והנה התפילין שלך. יהודלה, לאחר מכן תרם את התפילין למוזיאון, הן מוצגות כאן, בכניסה ל... לא, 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 היו פה... למה התפילין של האחרים הוא לא לקח? הרב אריה לא ידע על הבריחה. מה היה שם? שאלה יפה, אין לנו מושג. אבל אנחנו נחזור עוד שנייה לבריחה הזאת, לעוד משהו שקורה כאן, אבל זאת לא הבריחה היחידה. יש כאן עוד בריחה. ישקה שנתפס שוב, מחליט לברוח. שוב, איך בורחים? איפה שאנחנו עכשיו, היה ביתו של מנהל הכלא, כאן הוא גר. ובבית, הבריטים, הם נוצרים. וישקה וחברו אומרים לעצמם, איך נברח? והם הוגים רעיון. הם אומרים למנהל הכלא, תשמע, אנחנו עובדים בעץ, אנחנו טובים בזה, עוד רגע חג המולד. אולי אתה רוצה שאנחנו נקים לך עץ חג המולד בבית, עם קישוטים ויפה ו... ומנהל הכלא אומר, וואלה, תודה, בכיף, בואו. והם באים. וכמובן, מה הם עושים? סורקים שטח, ומסתכלים, והם בוחרים עץ יפה, ומקימים אותו. עכשיו, יש שומר ערבי, ושני שומרים בריטים עם נשקים שאיתם צמוד. והם לוקחים שוקולד מהכלא, ונותנים קוביית שוקולד לשומר הערבי. ומה? וקוביית שוקולד לבריטי ולחבר שלו. וביום שאחרי, קוביית שוקולד, פלק! אתם איתנו, אתם שומרים עלינו, הכל טוב. וביום שאחרי, שוקולד! ובערב חג המולד, הם מביאים שוקולד שבפנים שם הרדמה. והם נותנים לשומר הערבי שיושב שם על הכיסא. לילה טוב. שישן טוב. והחבר'ה שאיתם, הבריטים, נותנים להם שוקולד, אבל רגע, איך הם יבריחו ככה? והם אומרים לשני השומרים, תקשיבו, אנחנו חיברנו עכשיו את כל האורות של העץ. חייבים לחבר את זה שזה יהיה מתוח ויפה, כי אם לא, הכל יקרוס וזה לא יהיה מוכן לחג בלילה, ומנהל הכלא יתעצבן, ואתם יודעים על מי הוא יתעצבן, לא עלינו. אנחנו עשינו את הכל כמו שצריך. על מי הוא יתעצבן? חבל. חבל. תקשיבו, אנחנו יוצאים החוצה לחבר את החשמל, אבל זה חייב להיות מתוח על התקרה. אנחנו חייבים שאתם תעזרו לנו. אתם עולים על כיסאות ועם הנשקים שלכם תצמידו את החוט לתקרה עד שאנחנו נצעק לכם שזה מחובר ובסדר והכל מתוח. ואותם שני חייל בריטים, המנהל התעצבן עלינו לא כדאי, מצמידים את הנשקים וישקה. וחבר שלו יוצאים החוצה, את החוט חשמל, את החוט של המנורות, הם קושרים לגדר בצורה מתוחה, ומזנקים מעל הגדר, ובורחים. ואם אתה רוצה, כיוונת לדעת, כי לפני... למה לוקח 4 ימים לשים עץ? לך לוקח לבנות סוכה 5 ימים. רגע, צריך להזדרז? לא. אני כאילו... ב-4 שבת, 4 ו-20? חברים, מאיר שלב. לפני... אין תאריך, אבל... אבא שלי, שידע לספר סיפור, הוסיף שעוד שנים אחר כך נהגו ילדי ירושלים ללכת למגרש הרוסים ולחזות בסוהר שעוד עמד על הכיסא, שעמד על השולחן והצמיד את הכבל לתקרה עם הרובה. שנים אחר כך הם עוד עמדו כאן. הנה, הסוהר שעומד, זה תמונה מקורית.
זה היה בעיתון ידיעות אחרונות, מצאתי איזה, הוא כתב. זה לפני חודשיים, שלושה, ארבעה. מה זה? כן, יש איפה שהוא טר. זה מ-17.9.21. ממש לאחרונה. תרי, תרי. אבל חברים, לאן הם בורחים? הם בורחים למאה שערים. למה? כי הציבור החרדי, הציבור החרדי היה ציבור חובב של המחתרות, של הלחי, של האצ"ל, והם ידעו ששם יעזרו להם, ואם אתם רוצים, המפקד, איך קוראים לו? המפקד של הלחי? יהושע כהן? לא, המפקד. מיכאל, זה הכינוי. יצחק יזרניצקי, למה אתם קוראים לו שמיר? כי יצחק יזרניצקי, מיכאל, מסתתר מהבריטים בתל אביב ובבני ברק בתחפושת של רב חרדי בשם הרב דוב שמיר. באותו זמן בגין מסתתר בתל אביב בתחפושת של רב חרדי בשם הרב ישראל ססובר. ובגין ושמיר בימי תנועת המרי נפגשו ביחד בשבע תחנות בירקון לתאם פעולות של המחתרות בתור שני רבנים חרדים עם גמרות שלומדים חברותה, וזאת הייתה התחפושת שלהם להיפגש לתאם פעולות. ואם אתם רוצים, זאת התמונה שהייתה למוזיאון הלח"י עד לפני חצי שנה, כשאני באתי ומצאתי את התמונה הזאת, שמיר בעת מעצרו בתור רב חרדי, הרב דוב שמיר. אגב, איך הבריטים זיהו אותו? לפי הגבות. אמיתי לגמרי, כן. לפי הגבה התכוונת. לפי הגבה. אבל למה בכלל שמיר? זה לא שם... תחפושת. תחפושת, שם של סלטים, את אומרת. סלטי הרב דוב שמיר. הוא עשה לבריטים הרבה סלט. אין דילמה. רבותיי, החבר'ה שלנו רצו לברוח, למה? להילחם, לצאת החוצה. ואתם זוכרים את הבריחה הגדולה כאן? אתם זוכרים ששבח הביא איתו שני לוחמים? כשהבריטים תופסים את זה, שני הלוחמים, הבריטים יורים עליהם ומצליחים לברוח ולהיפצע. למזלנו, הם רק נפצעו ולא נהרגו. למה? כי לאחד מהם קוראים מרדכי, מרדכי לוי. למזלנו הוא רק נפצע, כי אם הוא היה נהרג חס ושלום, לא היה נולד הבן שלו, רמי. רמי לוי. רמי לוי, אבא שלו, שיווק השם, אבא שלו היה כאן בבריחה, אבא של רמי היה לוחם, אחד הלוחמים הגדולים שעשה עשרות פעולות בלחי. ולפני ארבע שנים, אני חושב, בהזכרה של יאיר, רמי לוי ישב על הבמה, סיפר על אבא שלו, והוא סיים במשפט, הוא אמר, אני מאבא שלי למדתי לעשות דבר אחד, מבצעים. חברים, בואו נמשיך לעוד כמה דברים. שבח גם... הוא הצליח להתחמק מזה. זה? זה משהו של הבנייה פה, אני חושב, זה סתם... שבח, כמו שאני מבין, היה לו שם בלגן, אבל לא נתפס. אתם מבינים דבר שהוא... לא. עכשיו, אנחנו נעשה טיפה סללום, זה אומר, נלך לצומת שם, ומשם אנחנו חוזרים לכנסייה ויורדים למטה לרחוב יפו, בסדר? אוקיי. יש לכם כוח? יש לכם ברירה? עד 12 יש לנו כוח. עד 12? יותר, יותר. אני... גם אני, אבל... רובוביץ', רובוביץ', אלכסנדר רובוביץ', זה לא... נמצא איתנו אוריאל, שגם הוא אחד החוקרים הגדולים, ו... אוריאל, תראה לנו רגע, תראה, קח מיקרופון. יש שם מרפסת תלויה עם רלס אלכסוני. חברים, אנחנו צריכים לעבור לכאן, תעברו כולם לכאן מפה, אתם לא תראו. תעמוד לידו, תשמע ברמקול. יש שם מרפסת תלויה מבטון
עם רלס אלכסוני שתומך בה. מרפסת בטון עם... תורידו מטריות כי זה מסתיר לכולם מאחורה? לא, יש שם על הבניין המשופץ הזה. כן. זה כנראה הסימן בין האחרונים של בווינגרד בירושלים. זו עמדה מקורית בריטית על הבינה של בווינגרד, על הבינה של הבניין הזה שהיה שייך למתחם הזה של בווינגרד. יש שם ממש עמדת שמירה, אפשר לראות אותה מסביב לבניין הזה, אפשר לראות אותה מלמטה. ממש רואים את חרכי העירייה. איזה יופי. במגרד זה כל האזור. שימו לב, תודה רבה אוריאל. שימו לב, אנחנו הולכים לצומת כאן מול התימני, נדבר על מה שקורה כאן. פה. פה. ההזכרה. זה ממלכתי. כן, כן. ואני רק אגיד לגבי פעולות לחי וכולי, שאני לא אשכח את זה. הגשם הוא הורג אתכם? לא. כשקר לכם ורטוב, זה... כן, אז גם לאויב, כן. זה לוחמים, נופלים. חברים, במוצאי שבת, בערוץ 1, אני חושב, כאן 11, יהיה סרט על אלכסנדר רובוביץ'. כל הסיפור שלו. אתם תראו את הסרט. הוא נחטף על... הוא היה מדביק קרוזים, נחטף על ידי הבריטים, עונה ונרצח ומקום קבורתו לא נודע עד היום. סיפור מדהים, סיפור שחובה להכיר. בכאן 11 במוצאי שבת, סרט בשיתוף עם בית הלחי. יש עד אחת. 9 אני חושב, שלחו לי את ההודעה, אני אבדוק עוד מעט. מוצאי שבת הזה שיהיה? כן, עוד יומיים. אוקיי. רבותיי, מפקדי הלחי הם... איזה שאלה, כאילו... יש לנו את השילוש הקדוש. נתניה לדמור, מיכאל ו... איש הרוח, ההוגה, אלדד. ישראל שייב אלדד. ישראל נתפס בשנת 44 ונלקח ללטרון. אנחנו מדברים על ימים שכל לוחמי הלחי שבחוץ הם 3, אולי 4. זהו. כולם עצורים, פצועים, הרוגים. הלחי כמעט מרוסק, והם צריכים את אלדד שייתן את הרעיונות, את הרוח, אבל אלדד עצור בלטרון. קשה לתקשר איתו, אבל אלדד, תוך כדי ניסיון תפיסה, הבריטים מנסים לתפוס אותו, הוא יוצא מהחלון של הקומה השלישית ומנסה לברוח דרך המרזב, להחליק על המרזב ולברוח, אבל הוא לא מצליח להחזיק והוא פשוט מתרסק למטה. והוא נתפס כשהוא פצוע. לאן הבריטים לוקחים פצועים? אתם יהודים רחמנים בני רחמנים. אנחנו מדברים על בריטים, הם תחמנים בני תחמנים. חברים, הוא נלקח לחדר החקירות, ומשם לכלא. מי? שייב, אלדד. אבל הוא פצוע, הוא צריך טיפול. ופעם בכמה שבועות, פעם בכמה חודשים, לוקחים אותו, הוא עם גבס. אחר כך החליפו לו את הגבס באיזה חגורה כזאת ששומרת כל הצלעות ועניינים. לאן הוא נלקח? לרופא. איזה רופא? המרפאה כאן. שימו לב, אני אעבור לעמוד שם שאתם תוכלו לתצפת על זה. דוקטור טרוי, אתם רואים את האדם נכנס עכשיו בכניסה לדוקטור טרוי, ואתם רואים את השלט הכחול של... אלדד וכולי, שם המרפאה של דוקטור טרוי, ולשם מגיע אלדד. הוא נלקח בתור פצוע, והלחי מחליטים לשחרר אותו. איך? כאן. הוא אומר להם, נראה לי שלפרוץ ללטרון יהיה לכם קשה, אבל כאן יהיה יותר אפשרי. איך עושים את זה? התוכנית היא... לימוד תורת דרכים משהו, שימו לב, הרחוב הזה לא קיים. יש כאן רחוב ישר שיורד למטה. הבניין עצמו, הבניין הזה והבניין הזה, מה הם? אנחנו מדברים על עוד הרבה לפני, זאת הקונסוליה האמריקאית בירושלים. זה? הקונסוליה האמריקאית, היום לא אמריקאים, אלא תימנים, זה הפלאפל התימני, זה ה... זה לא באגרון? מה? עברה אחר כך לאגרון. אבל כאן היא הייתה הקונסוליה, וחברים, יש פה רחוב ישר. התוכנית היא שיהיה לנו כאן לוחמים שייצרו חסימה, שם רחוב הנביאים, פינת רחוב, איך קוראים לרחוב הראשי? לא שטראוס, צ'אנסלור, צ'אנסלור, על שם הנציב העליון,
צ'אנסלור, היה שטראוס, הבריטים יחליפו אותו לצ'אנסלור, ומדינת ישראל תחזיר אותו לשטראוס, צ'אנסלור היה נציב עליון נוראי ביותר, מאורות תרפת, הוא זה שלא מגיב, הוא בכלל... מה? זה עדיין שם. יש שלט וחצי, פה יש את השלט השלם, על רחוב יבו, כי כנראה שמתחיל, הוא שבור, חצי שלט. חברים, שם ברחוב צ'אנסלור, עוד חסימה של לוחמים. והתוכנית היא להבריח את אלדד כשהוא בפנים, מה קורה בהברחה. החבר'ה שלנו מתצפתים, מתי הוא מגיע? מתי הוא יבוא? יש כאן תצפיתניות, הן נכנסות לחנויות. שואלות, חנות מכשירי חשמל, כמה זה עולה וכמה זה עולה, מה הבעיה? על מה הן לא מסתכלות? על הסחורה, על המכשירי, על מה הן מסתכלות? על הרחוב. מה קורה? מי נמצא איפה? והחבר'ה שלנו נמצאים ברחוב דוד ילין. מחכים לפקודה, דוד ילין זה כאן שתי דקות, מחכים לפקודה להגיע לכאן. יום ועוד יום. ועוד יום, ועוד יום, המפקד, דוב, הבלונדיני, יעקב גרנק, החבר'ה אומרים לו, טוב, הם לא מביאים אותו, הוא לא מגיע, חלס. ודוב אומר להם, אם נצטרך, נגיע לפה יום, יום גם שנתיים, עד שנשחרר אותו. ומחכים עוד יום. ועוד יום, והוא לא מגיע. שבועיים הם מחכים, הם כבר אומרים יאללה בוא נלך. וגרנק, דוב הבלונדיני אומר להם, חוזרים לכאן ומחכים. אחרי שבועיים נעצרת מכונית בריטית ומוכנס החולה אלדד. יש עליו שמירה לא אדוקה. לפעמים חייל אחד, לפעמים שניים, לפעמים שלושה, בדרך כלל הם גם לא בפוקוס, הם כאילו, טוב, זה מה שהטילו עלינו. הוא מוכנס לכאן, החבר'ה יוצאים לפעולה. כאן דוכן של גלידות. החבר'ה עומדים בתור לגלידה. דוד שומרון, אלי, טודי פלי, דוב, עומדים כאן, חוליה נשלחת ליצור חסימה. ליצור חסימה, ומגיעה לי כאן מכונית אמבולנס. האמבולנס נוסע כאן, המכונית של האמבולנס נוסע כאן, עושה פה פרסה ונעצר ליד המרפאה, ומתוכו יוצאים שני רופאים, אחים סניטריים, עם אלונקה שמכניסים פצוע פנימה. הבריטים רואים שנכנס פצוע, מה עושים? פותחים, פצוע נכנס לרופא. הפצוע נכנס לרופא. ואיך שהם נכנסים לרופא, הפצוע מוריד את השמיכה, ומתחת לשמיכה יש לו טומיגן, שולף את הטומיגן, נכנסים במסווה. הפצוע יורד מהאלונקה, נכנסים, החדר השני, הדלת השנייה אומרים להם משמאל, הם נכנסים לדלת השנייה ורואים את אלדד, לידו חייל בריטי, הנשק על השולחן. הלוחם, הפצוע מרים את הרובה ויורה בחייל הבריטי שנופל פצוע. יריעה. אבל רגע לפני היריעה. אמרנו שאלדד מגיע עם שלושה שומרים. אחד נשאר איתו בפנים, מה השניים האחרים עושים? השניים האחרים יוצאים לכאן ונעמדים עם הנשק משני הצדדים של הכניסה. אוי ווי, זה הורס לנו הכל. כאן בסיס של חיל האוויר. חיילים בריטים עושים פטרול ומתחילים ללכת. כולם אומרים, וואי, זה הרוס לנו את התוכניות. למזלנו, הפטרול ממשיך ללמטה ולא עוצר. שני החיילים שכאן נעמדים עם הנשקים, דוב הבלונדיני, יעקב גרנק, שנחשב לאחד החיילים, אחד מלוחמי הלחייה, גדולים שהיו, הם אמרו, אין לו פחד לדבר הזה. חוצה את הכביש. שולף את האקדח, מפרק מהם את הנשקים ומכניס אותם פנימה. בפנים, יריעה. ולוקחים מהר את שייב. הפצוע לוקח את שייב ובא לצאת. זה שאיתו אומר לו, אנחנו לא יוצאים, אנחנו חייבים את שייב.
הוא אומר לו, הנה שייב, הוא איתי! ונכנסים לאוטו. מזנקים לאוטו, בינתיים חסימה שם. דלק על הכביש, מבעירים, חסימה שם. המכונית שלנו, כולם בורחים לכיוון מאה שערים, ובמכונית הנהגת ושייב. לאן הם נוסעים? לרמאללה. למוקטה. לא, זה עוד לפני השלבים האלה. נוסעים לשם ונוסעים לאדמות ג'נין, ושם הם מחכים שלושה ימים. מסתובבים שם. מה? הרופא. הערבי שייב? לא, ישראל אלדד. לא, אמרת שייב, הרופא. שייב. שייב, זה הרופא? לא, זה ישראל אלדד. ישראל אלדד. ישראל שייב, כינויו אלדד, נלקח לשם הבריטים בחיפושים, חיפושים, חיפושים. החיפושים אחרי משחרריו של דוקטור שייב, אבל הבריטים לא מצליחים לתפוס, לא נמצאו עקבות שייב. הוא מצליח לברוח, לחזור לפעילות, הוא בורח מכאן, אנחנו רוצים לברוח לשם. חברים, הבולשת, איפה הם יושבים? שם למטה, על הפינה. תבואו, יהיה פיצוץ. יאללה. אה, על כל הדפים שלי. סתם, שום דבר. הכל בניילונים, אני... הכל יהיה בסדר. יש לך הכל בסדר. יש לך הקלטה להצעה, אני פספסתי. עכשיו הכל מצולם ומוקלט. עמיתים, תדבר עם עמית. מתחתנו אצבעו של אוג עמוד, אנחנו בתוך מחצבה, וכאן רואים שחצבו עמוד כנראה מהתקופה הביזנטית, לפני כ-1,700-800 שנה. לפי התיאור, המחשבה היום, העמוד נסדק תוך כדי חציבה, אפשר לראות את השבר שבאמצע, ולכן פשוט השאירו אותו כאן, בלי לחצוב אותו. זה כבר לסיור ארכיאולוגיה וכולי, רק אמרנו מילה, בירושלים קוראים לזה אצבעו של אוג, כי זה היה האצבע שלו. כי זה היה, כן? זה חלק מהמאובן שלו. אוללה. לרחוב החבצלת, לראות שם נקודה, להגיע לתחנה מרכזית, ו... כן, הזקנים חייכו והצעירים כזה, לא, רק זהירות מהרכבת, זהירות. אני יודע שאתם לא תאהבו את המשפט הזה, אבל רכבות ויהודים אף פעם לא היה סיפור הצלחה גדול, זה לא עבד העסק. מרחוב החבצלת נרד לתחנה המרכזית ונגיע למרכז המדרחוב ושם נסיים עייפים אחרי רצוצים. רטובים. רק שם נהיה רטובים. עכשיו, רבותיי, אני רץ איתכם עכשיו לדבר חשוב. 1944. סיימנו את הספר הלבן. מה הבריטים עושים? ממשיכים. עוצרים את העלייה. כמו שאמרנו, 5 שנים של 75,000 עולים, בשנת 44 עוצרים את העלייה, אין יותר עלייה. האצ"ל יוצא למרד. הלח"י? הלח"י מעולם לא עצר. האצ"ל יוצא למרד, ההגנה, בן גוריון אומר, תשמעו, רגע, סבלנות. שנת 45, עוד כמה חודשים. יש בחירות בבריטניה. לפי הסקרים, מן הצמח אומרת שהלייבור יעלו, השמרנים ייפלו. השמרנים זה הספר הלבן, הלייבור הוא מפלגה ציונית בעד הרעיון הציוני. בואו ניתן להם לנצח. עכשיו זה משתנה אבל. לא, עכשיו זה משתנה, הם נגד האנטישמיות וכו'. בן גוריון אומר, בואו ניתן ללייבור לעלות, הם יעלו, יבטלו את הספר הלבן והכל טוב, לא צריך להיאבק, סבלנות. בחירות בבריטניה,
הלייבור באמת מנצחים, הסקרים צדקו פעם ראשונה ואחרונה, אבל הנציב העליון החדש אומר, אנחנו נעשה מה שטוב לבריטניה ולא לאף אחד אחר, ומשאיר את הספר הלבן. בשלב הזה, בן גוריון פונה לשתי המחתרות האחרות, האצ"ל והלח"י, ואומר להם, בואו נאבק בבריטים ביחד. ומקימים תנועה חדשה שתקרא את תנועת המרי העברי. התנועה תעשה הרבה פעולות ותתפרק לאחר פיצוץ מלון המלך דוד. אבל הפעולה הראשונה של תנועת המרי בירושלים, יש לנו, או היה לנו, את מורטון וויקינס, הם המפקדים של... שזה... הבולשת הבריטית. חברים, תגידו שלום לבולשת הבריטית. כאן יושבת הבולשת הבריטית, נמצאת כאן. האצ"ל כבר פוצץ את המקום בשנת 44 במרד שלו, אבל הבריטים שיפצו מחדש, ועכשיו תנועת המרי, האצ"ל והלח"י יוצאים לפוצץ את המקום ביחד. מפקד הפעולה, אבו ג'ילדה, יוסף אבני, מהאצ"ל. הסגן שלו, דוב הבלונדיני, מהלח"י. ביחד, התוכנית של הפעולה, ליצור כאן חסימה, במזלג כאן למטה, ושם חסימה כאשר חוליה של אבטחה, מגיעה לכאן לבניין ג'נרלי, עולה לקומה השלישית למשרד עורכי הדין. משרד עורכי הדין שנמצא בפנים, שמים חומר נפץ ופורצים את הדלת. נכנסים פנימה, ומה הם מוצאים בפנים? מזכירה של עורכי הדין שמחכה להם. לוחמת לח"י, מזכירה בפנים, מחכה להם. אז למה לפרוץ את הדלת? תפתח. כדי שלא יחשדו שמשתפי פעולה עם הלח"י, פוצצו את הדלת בקטנה. שלא יגידו שאתם עזרתם ללח"י, חוליית אבטחה שם. על מה היא שומרת? על מה היא שולטת? על הבניין הזה. מועדון קצינים בריטים. רגע, מה זה הבניין הזה? זה בניין מסחרי. כאן מועדון קצינים בריטים, חוליה שנותנת אש. כאן המפקד יוסף ויטלזון, שהיה הגבאי של אחדות ישראל. היום זה איתן, הבן שלו. יוסף נפטר בסוכות לפני 12 שנה. יוסף, האבא. הם שומרים כאן. חוליה שנותנת אש לשם, חוליה לשם, והחבר'ה שלנו, הפורצים, יוסף אבני, הוא בפורצים, ביחד איתם אהרון, ביחד איתם דוב. מי פיינגולד? בתי פיינגולד כאן אמורים לצאת עם חומרי נפץ. אבל... מה זה בתי פיינגולד? זה השכונה הזאת. החנויות האלה, הפתח שאת רואה שעכשיו מי שיוצאת שם מציצה עם תיק לבן, זה הכניסה לשכונה. מי שמכיר אלדד וזהו, שהיה בפנים, זהירות מהרכבת. אני מחכה להזמנה. בית קפה, איך קוראים לו? בית קפה מטאפורה, מומלץ ביותר. אני בסדר עם ה... בוא. פרסומת סמויה, ממש לא סמויה. בית קפה של הבן של... חברים, הם יוצאים משם. איך שהם יוצאים, עובר חייל בריטי. יוסף אבני עם חומרי הנפץ לפרוץ את הדלת לפני שהחבלנים מזנקים מעבר לרחוב. איך שהם יוצאים, קולט אותם חייל בריטי, נותן אש. יוסף אבני מחזיר ירי, החייל הבריטי נופל הרוג, הם מצליחים לזנק פנימה. מזנקים פנימה, שמים את חומרי הנפץ, אבל מה קרה בינתיים? זוכרים מה קרה? היה ירי. מה זה אומר? זה אומר שהם שמים את חומרי הנפץ ובאים לזנק החוצה אחרי שחיברנו הכל, אבל הבריטים מבינים שיש משהו. הם כולם קיבלו כרטיסי קולנוע, קולנוע ציון וקולנוע אוריון ורון וכל הבתי קולנוע שפה באזור. אם תופסים אתכם... מה? רקס למטה, שם. איפה היינו? היינו בקולנוע, הנה כרטיס, אחלה סרט, שווה, תלת ממד כזה.
אבל כשמחברים את הדברים בפנים, הבריטים שכבר שמעו יריות מגיעים לכאן ומתחיל אש. אתם מרגישים את העסק מתחזק בדיוק? אש, מים, מה בלגן פה? מתחיל ירי. החוליה שם של ההבטחה שמה מחסום אש. החוליה כאן שמה מחסום אש. כאן מתחיל ירי מטורף. לכיוון מועדון הקצינים שאף אחד לא יגיע. והחבר'ה שלנו, יעקב גרניק, סיימו לחבר את תחומי הנפץ עוד כמה שניות פיצוץ. יעקב יוצא ומתחיל לרוץ את הרחוב תוך כדי ריצה. חוטף כדור, שורט לו את הצוואר, והוא מגיע לצד השני פצוע. הלוחם השני, אהרון, שכחתי שמו, אהרון שכחתי, יוצא החוצה וחוטף כדור ונופל פצוע כאן בכניסה. יוסף אבני, אבו ג'ילדה המפקד, קולט את אהרון, והוא מבין שיורים. הוא חוזר פנימה. מה מחכה בפנים? חום הנפץ שעוד רגע מתפוצץ. מה עושים? והוא מבין שבחוץ עדיף מאשר בפנים, והוא פשוט רץ החוצה, מרים את אהרון ורץ איתו סחיבת פצוע לקצה השני, כשכולם מכסים את כל האזור באש חיפוי. הם מצליחים להגיע פנימה ומסתבכים בתוך הסמטאות של נחלת שבעה, לא מצליחים להגיע לנקודת המפגש, שם חוליית חיפוי. החוליה כאן שסוגרת, בוררת חוליית חיפוי, יורדים למטה מהקומה השלישית. כולם בסדר? כן, אני, לא נעים לי שאני ככה... אתם במתח. 44 לוחמים. 44 לוחמים רציניים. הבטחנו לכם איתנות. חברים, הם יורדים למטה, באים לרוץ, אבל מה הם מגלים? שבתוך הלובי, היום זה הטופ מרקט, כל האנשים שהיו ברחוב ברחו פנימה כי יורים בחוץ, והם קולטים שאין לנו איך לברוח, הכל דחוס באנשים. מה הם עושים? יש נשק. צרור באוויר, זוזו כולם. שמעו צרור ים סוף. נפתח. והם עוברים באמצע, וגם הם מסתבכים בתוך נחלת שבעה. לא מגיעים לנקודה, אבל כולם מצליחים לברוח, חוץ מאחד, אהרון. אהרון שכחתי, שהאמת שאני צריך להיזכר, ואני אבדוק אחר כך, כי אהרון מת מפצעיו. הלוחם שמת מפצעיו, ופה אני כן צריך מטריה מעליי, חבל על הדפים שיהרסו לי. לא, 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 בסדר, בסדר, אני פה... אבל... הכל נרטב. אנחנו נהיה חזקים, ומה שלא הורג... מה שהורג? מה שהורג? מחשל את אמא. בדיחות שחורות. חברים, משרדי הבולשת הבריטית מתפוצצים בפעם השנייה. אתם רואים את הפינה הזאת של הבניין הזה. עכשיו הכל משוחזר. תמונה צבעונית נדירה, אגב. אני צבעתי. אבל חברים, אני רץ איתכם לשנת 1948. מה קורה ב-48? מי אמר קום המדינה? מי אמר קום המדינה? מה פתאום? לא, אתם צודקים. עוד הרבה דברים אחרים. איזה חודש. אבל עד קום המדינה יש לנו כמה חודשים טובים. וכאן הלכי, וכאן אנחנו נכנסים לסיפור קצת מסובך, קצת בעייתי. יש לכם עוד כוח? כן. עוד רבע שעה 20 דקות וסיימנו? כי אני כבר עוד שנייה לא איתנו. רק על הקטע הזה של שלי 47-48, יש הרצאה מוקלטת של אריה אלדד בעמיתים נתונים ביוטיוב. תכנסו. תשימו למעלה אריה אלדד, לך יש? אני אלדוד? על מרכז בגין, אתה... על העצים והשבבים? הספר שלו. לתמוך את כל ה... לתמוך ברוסיה, לא לתמוך... אז אנחנו הולכים להיכנס לסיפור הזה, אבל... במחקת הפולנית עם... אבל הלכי לא רק תמכו ברוסיה, התנגדו לרוסיה, מה הם עשו לאנשים שהתנגדו להם? בואו נגלה. אנחנו עכשיו הולכים לתחנה מרכזית.
עוד כרבע שעה במרכז המדרחוב, שם נסיים. אנחנו נראה פה נקודה, נבין על מה אנחנו מדברים, ניכנס למדרחוב ונעלה עד לבנק מזרחי, תפחות שם באמצע, ושם נסיים. יש לכם עוד כוח לרבע שעה האחרונה? יש. הזמן זה... שבס, שבס. חברים, ברוכים הבאים לתחנה מרכזית. וכשאנחנו מדברים על תחנה מרכזית, שימו לב מאחוריי לחנות של סיאם. נכון, זה סיאם? אתם רואים שלט סיאם, שלט צהוב, רגע, רגע, רגע. אני אהיה בלי מטריה. אוקיי, כולם עכשיו... לא, בסדר. לא, פשוט הדפים שנהרסים לי, חבל עליהם. יש לי פה דברים שהם ככה... לא, את הרוב אני יכול להדפיס מחדש, יש פה כמה דברים שחבל שילחו. חבל, אתה יכול לחמם אותם. חבל וחבל שיהיה חבל, מה שנקרא. חברים, תחנה מרכזית ירושלים, שנת 1928 עד שנות ה-60, כאן הייתה תחנה מרכזית. אני לא אכנס לכל הסיפור של תחנה מרכזית וכל הסיפור כאן, אני רק אגיד לכם שתחשבו על הסיטואציה. שכאן, בשביל שיצא אוטובוס מתחנה מרכזית, שזה זה, בעצם החנות בגדים, זאת התחנה מרכזית, בשביל שיצא אוטובוס, כמו שאתם רואים, צריך לחסום את כל נתיב התחבורה הראשי של ירושלים. לחסום את רחוב יפו. זה התחנה מרכזית. פה, זה הרציף. הנה עולים על האוטובוס. כאן. כאן עולים על האוטובוס. שסיים? כן. הייתה יציאה. זאת הייתה יציאה של האוטובוסים. הפני הקרקע השתנו, פני הקרקע עלו עם הרכבת וכו'. אני רק אגיד לכם שמי שיסתכל טוב, האוטובוסים חונים מאחורה, זה הרציף. אנשים עולים כאן, בחנות הזאת. אני רק אגיד לכם שמי שיסתכל טוב, תסתכלו על התמונה טוב טוב. אתם רואים שכתוב אגד באנגלית ובעברית? אגד לא היה קיים אז. למה אגד לא היה קיים? אגד קיים משנת 1932 בירושלים בלבד. המקשר נשאר בתור חברה מקומית עצמאית, וכל הארץ המקשר הפך להיות חלק מאגד. תסתכלו טוב על הבטון שמעל סיאם, ואתם תוכלו לראות שרואים את השרידים של אגד באנגלית ובעברית. אפשר לראות את הקצה של האלף, תראו את זה בלבן כזה. מצליחים לראות? מעל הברזנט. מעל הברזנט, אפשר לראות. למה לא השאירו את זה? כי פתחו פה את סיאם. ותחנה מרכזית עברה למקום אחר. לא, אבל זה איזשהו סוף. אתה מדבר על תודעה היסטורית. לא, להעביר את זה למוזיאון. כשעשו את זה... הוא היה מוכר להם יותר, אתה יודע? לבוא ולהגיד, פה הייתה תחנה מרכזית, כן? זה לא אותם... תשמע, אני חושב שההסתכלות היא שונה. להם יש הסתכלות עסקית, אני רוצה שכתוב סיאם. לך יש הסתכלות היסטורית, אבל חברים... מרכז הבגד. חברים, בשנת 1948, שנת 1948 קורה כאן משהו מעניין. מסתובבים כאן שני פולנים. שני פולנים מסתובבים. אנשי הגנה. לוקחים אותם, אומרים להם, תעלו לרכב איתנו בבקשה, מעלים אותם לרכב, לוקחים אותם לאזור הכניסה לעיר ומוציאים אותם להורג. הפוך. שני פולנים מסתובבים כאן. אנשי הגנה אומרים להם, תעלו לרכב, לוקחים אותם לאזור הכניסה לעיר ומוציאים אותם להורג. פולנים ועולים חדשים? אמרתי פולנים. חברים, מה שקורה כאן, סוף מלחמת העולם השנייה. הנאצים מפסידים, ומה עושים כל הנאצים שנשארו? בורחים, הנאצים נרדפים. ולאן לברוח? כל העולם, ארגנטינה, מצרים וכולי. רגע. וואו. אבל... רבותיי, הרבה נאצים אומרים, איפה המקום שבו לא יחפשו אותנו? איפה שיש? יהודים. והמון המון פושעים נאצים בורחים לכאן, לארץ. ומסתתרים כאן בזהות בדויה.
אבל אל תשכחו מה האידיאולוגיה שלהם. נאצים. והם נמצאים כאן, וב-48, מלחמת העצמאות, הם באים לכאן ועוזרים לכנופיות הערביות. יש עדויות שהקרב בדיר יסין והקרב בקסטל היו עם פקודות באנגלית ובגרמנית. המפקדים של הכנופיות היו בריטים ופושעים נאצים. ואותם שניים, ההגנה שואלת, למה הוציאו אותם להורג? ודוח, מבחינת המדינה, הדוח הזה נקרא דוח ריפטין, הוא חסוי. הוא עדיין חסוי, אסור לראות אותו. ריפטין, ככה הוא נקרא. ריפטין, עם טף. הוא חסוי, הוא נמצא בשלמותו באינטרנט, גלוי לכל עין. אני יכול לשלוח לך את הקבצים. ושם יעקב ריפטין נתבקש על ידי בן גוריון לחקור את ההוצאות להורג האלה, שהיו בעשרות. עשרות. ולמשל, הנה, סליחה, פולני נוצרי ופולני אוקראיני נעצרו על ידי אגד, על יד האגד בירושלים, כאן. פה הם נעצרים. מי שלא יכלו להסביר את נוכחותם שם, נחקרו, לא הועלו האשמות, הוצאו להורג בפקודת הציוני. לא היה בבירור, רגע, נתעורר חשד שהם בולשים אחרי ההכנות ליציאת שיירה לתל אביב. אצל אחד מהם, וילן פדק, נמצאה תעודה מספר 2 מאת הדוקטור מארי חוסייני, הממליץ עליו בתור גרמני נאצי. תעודת מוות של אמו מברלין, המוכיחה גם כי הוא גרמני. חברים, פושעים נאצים שהסתתרו כאן, והמחתרות רודפות אחריהם ומוציאות אותם להורג. הרבה הרבה נאצים. רק מחתרות או שהיו גם התארגנויות פרטיות כאלה? בעיקר מחתרות. ההתארגנויות הפרטיות היו המחתרות. המחתרות עודפות לכם, ההגנה כאן בעוד הרבה הרבה מקומות. הדוח הזה נמצא באינטרנט, הוא חסוי. הנספחים שלו, העדויות המלאות, עד היום חסויות. ארכיון המדינה, אי אפשר לראות אותם אלא אם כן יש לכם... יותר מ-50 שנה. עד היום חסוי. אני יכול להגיד לך שאני כרגע, אני כרגע בדיבור עם ארכיון צה"ל על מסמכים מפיצוץ מלון המלך דוד, 76 שנים עדיין חסוי. למה? בדיוק, בגלל זה. יש אנשים שעדיין מסתובבים ולא רוצים שאנחנו... ככה אמרו לי. חשש שמשפחה שלהם יתבעו. אני חושב שיש שם דברים שהמשפחות עדיין בחיים וחוששים מ... אני לא יודע למה, אבל חסוי. אני הגשתי בקשה לארכיון צה"ל לחשוף מסמכים משנת 46, הם אמרו לי, זה ייקח כמה חודשים. 3.5 שנים זה כמה חודשים, נכון? זה... וכמה, יש הערכה כמה נאצים כאלה באו לה? זהירות, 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 זהירות. הופ. עשרות, אני לא יודע כמה. חברים, ההגנה חיסלה. אתם יודעים מי עוד חיסל? הלכי, בואו. והאצ"ל לא? גם האצ"ל, אבל אנחנו בסיור על ה... ישר לא? אנחנו נכנסים פה ימינה. שלהם! בתי הקפה, שני בתי הקפה, רק אני מבקש לא לחסום את החנות, שלא לא נהרוס להם את המסחר. יש פה עשרות קונים, אבל... רבותיי, בתי הקפה המפורסמים של ירושלים, קפה אתרה שנמצא כאן, ומולו קפה זיכל. קפה זיכל היה קפה של כל האליטה האריסטוקרטית הגרמנית-פולנית. אלזה לסקר שילר ישבה כאן ושתתה קפה. שי עגנון נהג לשתות כאן קפה. מולם, אתרה... מה זה? לא שתה בתמול שלשום? אני אשתוק. כאן, אתרה... בית הקפה של המחתרות. מה זה אומר? שתי קומות. קומה ראשונה יושבים אנשי הגנה, מתכננים פעולות. קומה שנייה, אצ"ל ולח"י. יש דלת אחורית לבית הקפה, שהם יודעים שברגע שמגיע בריטי, מתקפלים החוצה בדלת האחורית. המלצרים
יודעים שאת כוסות הקפה חובה להגיש עם התחתית. למה עם התחתית? כן. מה זה? פולנים. לא, פה זה הפולנים. לא, זה היקס, זה ה... אבל מעבירים עם התחתית לא כי הם פולנים, זה כי מתחת לכוסות, בין הכוס לתחתית, יש הודעות שהלוחמים מעבירים בינם לבין עצמם והמלצרים איתם. כאן למשל יושב אוריאל חפץ, שאתם מכירים. לא, אוריאל חפץ. הרכבל, בונה הרכבל להר ציון, כאן הוא יושב ומתכנן את הרכבל לרחוב, הסמטה הזאת נקראת נתיב הרכבל על שמו. זה המקום, השלט נמצא כאילו בפינה שאנחנו לא רואים. אבל יום אחד, כאן, יושב פולני, אוקראיני, ושותה קפה עם חברה שלו, ונכנסים שני אנשים שולפים את הנשק, כדור בראש, הוא נופל הרוג במקום והם בורחים. איך קוראים לו? פרידריך פון רב. בדקתי בעיתונות, איך קוראים לו? 9 שמות שונים. מיכאל קלישצ'ו, מיכאיל קליזצ'וק, מיכאל קליצון, תומאס ג'יד, מיכאל קליזבנה, ולדיסלב זבין, מיכאל אליאש קליצ'ון, תומאס מודזק, זיידק, כל אלה. כדור אחד הוריד את כל אלה. את כל אלה. תשמע, לוחמים. חברים, שנייה, תודה. כן, 9 במכה אחת, שהם כולם אותו אדם. זה קפה זיכל, הנה בן אדם יושב ושותה בקפה זיכל. ופולני, איש הבולשת נהרג בירושלים על ידי לחי. הלחי מחסלים כאן את הפולני שהיה גרמני נאצי. איש בולשת, בריטי שעזר לערבים. הסיפור שקרה שם, אז גם כאן. מה זה? גם. הוא עזר לכל מי ששונא יהודים. הוא עזר להם נגד היהודים. בעיה אחת קטנה. כי הלחי גם חוטף בפברואר 48, חוטף את הבחורצ'יק הזה. קונסול פולין בירושלים, יאן הוליאנסקי, חוטף אותו, ובאזור שייח' באדר, יאן הוליאנסקי מוצא להורג. בעיה אחת קטנה? הוא לא נאצי. הוא אוהב ציון, מסייע ליהודים, עוזר לאצ"ל וללח"י, וידיד אישי של אברהם שטרן יאיר. אז איך? בשביל להבין מה קורה כאן ומה קורה פה, אנחנו ניגש לתחנה האחרונה. פה למעלה, עוד 20 מטר, ונבין מה קרה כאן, ונסגור את הסיפור עם מודעת אבל, כמו שהבטחתי, קצת מוזרה. 20 מטר למעלה, ליד איציק, המוכר עיתונים. אתה הספקת להיות בקפה עטרה? אני? בן כמה אני נראה? לא, זה היה קיים שנות ה-90. ישבת בקפה אירופה, מה עטרה? נו, השנות ה-90? משהו כזה, אבל לא, אני הייתי ילד קטן כשזה נסגר. בסדר. זה עבר מקומות אחרים. לא, קפה עטרה, פה הוא עזב כבר בשנות ה-80, הוא עבר למבשרת והוא נסגר לפני שנתיים. אה,
לא, אני פה בשמונים, הייתי מישה שלי. אז הוא עבר למקומות אחרים. ברחוב עזה, לא, ברחוב עזה. נכון, ואז הוא עבר למבשרת ואז הוא סגר. לא, אני... חבר'ה, לקנות עיתונים רק אצל איציק. רק אצל איציק. אביחי! מה העניינים? אני עוד מעט בא. אני עוד מעט אגיע. הכי טוב. די, תמשיך. שילמתי לו בשביל זה. מה המשפחה הזאת? אברהם. אנחנו נעצור. פסק הגשם, ואנחנו בטוב. נכון. זה עלי תחנות כובעים, זה לא עדה. פרסטר כובעים? עוד מעט, עוד מעט. רבותיי, אנחנו נמצאים עכשיו בלב המדרחוב, מדרחוב בן יהודה. מה זה? שתפו אותי גם שאני גם אצחק. אני מרגיש לא בחבר'ה. רבותיי, מדרחוב בן יהודה בירושלים, המדרחוב כולו הוא בעצם המצאה בריטית. עכשיו, הבניינים הבריטיים, אפשר לזהות אותם בצורה מאוד מאוד יפה וברורה. מורה דרך בשם תמר הירדני, שהביאה את כל הנושא הזה של הזיהוי הבריטי, היא אומרת, איך מזהים בניין? מה שנקרא הכתר הבריטי. תסתכלו טוב על הבניין הזה. רואים בצורה מאוד מאוד יפה בניין בריטי, ומעל כל חלון ודלת אתם תראו שיש אבנים שעומדות בצורה קצת אלכסונית, מזהים כמו איזה כתר, זריחה, כל אחד באסוציאציה שלו. אנחנו מכנים את זה הכתר הבריטי, וזה אומר לנו שזה מימי המנדט. שימו לב, גם פה את אותו דבר, גם הבניין שם למדה אותו דבר, זיהוי מובהק של סגנון בריטי. ואז אנחנו מסתכלים על הבניין הזה, ו... מה קורה כאן? זה נראה כמו איזה שיקון שנות ה-50, משהו עלוב כזה. אז אנחנו נמצאים עכשיו... רגע, איפה זה? אני לא מוצא את התמונה. אולי זה זה? או! אנחנו נמצאים עכשיו ליד מלון ורשבסקי. מלון אטלנטיק, סליחה, של משפחת ורשבסקי, יש להם גם את מלון תל אביב, מלון רון למטה. משפחת ורשבסקי בונה פה את מלון אטלנטיק, זה הפינה, זה מה שאנחנו רואים. היה כאן המלון, אבל 22 בפברואר 1948, שתי מסעיות נוסעות כאן, בריטיות, עם עריקים בריטיים, מכנים כאן, 6 בבוקר, את המסעיות, עמוסות חומר נפץ, מזנקים לג'יפ שנוסע איתם. אחד השומרים של הבניין שם מזהה את זה, הם יורים בו. מישהו קולט אותם ומבין שהמסעיות, שהם עולים על הג'יפ ובורחים והמסעיות נשארות, מישהו מבין מה קורה ומתחיל לצעוק זהירות פצצה. אבל הוא לא מספיק לעשות שום דבר. 6:30 בבוקר, פיצוץ אדיר מחריד את ירושלים, פיגוע בן יהודה מה שנקרא, וכל מלון אטלנטיק קורס לחלוטין. רגע, צא. זה מה שנשאר ממלון אטלנטיק. רגע, אני אעביר. זה היה המלון? כן. זה מה שנשאר ממנו, חורבות. רבותיי, 58 אנשים נהרגים בפיגוע הזה. מלון אטלנטיק, המלון שראינו. מה זה? מי נהרג? תושבי המלון? אנשים. יהודים נהרגו. אחת ההרוגות המפורסמות זה בחורה בשם בוליסה דנה. הייתה לוחמת הגנה, היא הייתה בת המאומצת של וולך ושווסטר זלמן בשערי צדק, שאגב היום שערי צדק חוגג 120 שנה. אז היא נהרגה כאן, אתם רואים את כובעי פרסטר? חנות מאז מקורית, זה מה שנשאר מהחנות. קצת לוח... מה זה עריקים בריטים? מה זה... חיילים בריטים שערקו לצד הערבי לחלוטין. אוקיי.
חצי שנה לפני קום המדינה. כן, פחות. 3 חודשים. פברואר 48. רבותיי, פיגוע ענק, שנבין. בריטים, יש מחלוקת היסטורית האם הם עריקים בריטים? ערקו מהצד הבריטי לצד הערבי, או שזה חיילים ממש ששיתפו פעולה, היסטוריונים חלוקים. בעצם כאן המופתי חאג' אמין אל חוסייני, הוא יודע שכאן מתאכסנים הפורמנים מלווי השיירות, והוא רוצה להרוג אותם, והוא מביא לכאן את הפיצוץ. אבל רבותיי, הפורמנים באותו בוקר יצאו ללוות שיירה, הם לא נפגעו, אבל 58 הרוגים, והפיצוץ הזה עושה המון המון בלגן בירושלים. היהודים זועמים על הבריטים, כי לפני כן אהבו אותם, אבל עכשיו הם זועמים על הבריטים, וחיילי המחתרות פשוט יוצאים החוצה עם נשקים ומתחילים לעשות פרעות בבריטים. חברים, 10 בריטים יהרגו באותו יום. זה לא מעט. אנשים פשוט לוקחים את הנשקים, יוצאים, רואים בריטים ויורים בהם, מתחיל פה בלגן שלם. והבעיה היא שגם לוחמים שלנו נופלים. אחד מהם, הלוחם אהוד, נפל על חומות ירושלים כדורי בריטים ביום י' ב' באדר א' תש"ח, כבוד לזכרו לוחמי חירות ישראל. הלוחם אהוד, יהודה הררי, מרינבורג, לוחם לחי, שיוצא לירות בבריטים, והנה מודעת האבל של יהודה הררי, לוחם לחי. חברים, בלי הסמל, בלי הסמל. אמרנו, הסמל כבר קיים, אבל חברים, יהודה נהרג, אהוד, שיצא לירות בבריטים, ואיך אומרים, משורה משחרר רק המוות. אני רוצה להראות לכם את יהודה. מה? לא, לא, זה הלוחם אהוד יהודה הררי מרינבורג. לא, זה אהוד זה. זה לא תמונה, כי חברים, המודעה הזאתי, אופס, כי יהודה הררי, לוחם לחי, שיוצא באותו יום עם האקדח לפרוע בבריטים, והוא רואה מולו שני בריטים נוסעים על אופנוע, שולף את האקדח ויורה בהם, הורג בריטי אחד ופוצע את השני, והוא מדווח למפקדה, אהוד הרג בריטי. המפקדה מדווחת בטעות לפיקוד בתל אביב, בריטי הרג את אהוד. ושמה הלחי בתל אביב מוציא מודעות אבל, כל תל אביב מתמלאת במודעות אבל על אהוד. ונשלחות מודעות אבל לכאן לירושלים, ואחראי על הדואר של הלחי בירושלים שפותח את הדואר ומקבל את המודעות זה אהוד. שהוא פותח ואומר, סגולה לאריכות ימים, והוא יורד חזרה לתל אביב, הוא מוצא את ההורים שלו בסעודת אבלות יושבים 7, ואומר להם, אבא, אמא, אוכל, יאללה, סעודת חינגה, ויושבים לאכול. וחברים, אהוד נפטר לפני 1.5 שנים, זכה לאריכות ימים. מה? המודעה לא שגויה, באמת לא. טיימינג. המודעה שבו... רק את הטיימינג. י"ב באדר א' תש"ח, אני לא יודע. אבל חברים, טיילנו קצת עם החבר'ה של הלח"י, וראינו חטיפות ופיצוצים והפתעות, ואני רוצה לסיים במילה אחת. אחרי כל הדברים האלה, הלח"י כנראה בטעות ראה פולני ואמר, בלי לדעת. מי הדמות, לא כולם ידעו הכל, והוציאו אותו להורג, והלחי לא סלח לעצמו עד יום מותו של... לא זכרו למי שעשה. כל אחד אומר, אני לא ידעתי, זה מישהו אחר, אבל חברים, ראינו קצת מהפעולות של מחתרת הלחי, ואיך אומרים,
המחתרת כבר לא כאן, אבל הרוח. הרוח. חברים, אני רוצה לסיים במילה אחת. לכו. חברים, תודה רבה שהצטרפתם אליי. ניפגש בשמחות. בעזרת השם. יאללה, שבס, שבס. תודה רבה. תודה לכם.